טיפול נמרץ צריך, כי כמו שכולם יודעים, אנחנו חיים רק פעם אחת וצריכים לחיות את זה הכי טוב שאפשר. ואני חייב לספר לכם שעם כל האהבה האדירה שלי לעבודה המדהימה בטיפול נמרץ, יש שעה מיוחדת ביממה שאני מאוד אוהב, וזה כשהילדים הולכים לישון ואני יושב לידם וקצת מקריא להם חדשות מהעולם הביזרי שלנו. אז את זה מצאתי לא מזמן והקראתי להם, וזה גרם לי לחשוב. מדענים בסין הצליחו לקחת תוכן של ביצה, ליצור מדיה מלאכותית סביב אותו תוכן, ובעצם לגדל עד רמת האפרוח שרץ במעבדה את האפרוח בלי הקליפה, בלי הביצה. אז תגידו איך זה קשור. אז כשהילדים נרדמו, חשבתי ואמרתי, במידה מסוימת, גם אנחנו בטיפול נמרץ בעצם מאפשרים לחולים ולפצועים שלנו איזושהי קליפה מלאכותית. החולים והפצועים שמגיעים אלינו בעצם איבדו את קליפת החיים, איבדו את המנגנונים התפקודיים, את הקליפות שמאפשרות להם חיות, והתפקיד שלנו בטיפול נמרץ, צוות רב תחומי, גדול, מסור ונאמן, בעצם לאפשר לחולים האלה חזרה אל החיים. מה אנחנו עושים בטיפול נמרץ? אנחנו כאמור יודעים להחליף הכל, או לפחות חושבים שאנחנו יודעים להחליף הכל. אנחנו מספקים קודם כל את חלקי החילוף האלמנטריים, שאני בטוח שאם הייתי שואל פה כל אחד ואחת מכם מה זה טיפול נמרץ, אז קודם כל הייתם אומרים מכונות הנשמה. אז נכון, אנחנו היום נוהגים ברולס רויסים של מכונות ההנשמה העולמיות, יש לנו את המנשמים הטובים ביותר. אתם יכולים לראות פה לחדי העין שביניכם חולה שמונשם על ידי שתי מכונות הנשמה שונות, מצב קיצון בעולם הרפואה, שתי ריאות שמתנהגות מבחינה פיזיולוגית לגמרי שונה ודורשות שתי מכונות נפרדות. לא בכל מקום בעולם יודעים לעשות את זה, אנחנו בהחלט יודעים לעשות את זה. זה לא שקף הסיום, אבל בהחלט החולים יכולים להרגיש בטוחים. אנחנו נאלצים לקבל החלטות לצד המיטה, החלטות האלה לא תמיד פשוטות, ואנחנו מנסים להשתמש באמצעי עזר שונים ומגוונים, וכמו שאתם ודאי יודעים, היום תחום האולטרסאונד נכנס חזק מאוד לתוך היחידות לטיפול נמרץ, ואנחנו בהחלט מחזיקים אצלנו ביחידה את האנשים המובילים בעולם שיודעים לעשות בדסייד אולטרסאונד ולהשתמש במכונה הזו. אנחנו יודעים להחליף גם את הכליות, וזה לא פשוט, וזו לא הדיאליזה הרגילה שכולנו מכירים מהסרטים, כי החולים שלנו אי אפשר להתקרב אליהם עם דיאליזה, הם לא מספיק יציבים ואין להם לחץ דם, ואנחנו משתמשים במכונות הרבה יותר מורכבות שפועלות בטכניקת ההמופילטרציה. אבל חברים, כל זה הרבה יותר בעייתי במציאות, והשקף הזה מייצג את הדבר העיקרי שרציתי לומר לכם, וזה אלמנט הטייס העיוור. קחו את הטייס הטוב ביותר, תכניסו אותו למטוס הקרב משוכלל ביותר, אבל שימו לו על העיניים כיסוי שחור. הרבה מאוד פעמים, עד הטכנולוגיה שאותה אני רוצה להציג בפניכם, הרגשנו שמכסים לנו את העיניים. אנחנו מסתכלים על החולה, אנחנו מנחשים מה נפח הדם שלו, אנחנו מנחשים אם הוא צריך עוד נפח, אם הוא צריך תרופות שמעלות את לחץ הדם על ידי העלאת תפוקת הלב, על ידי קיבוץ כלי הדם, ניחוש וירי באפלה. היום החולים שלנו, בזכות טכנולוגיה פורצת דרך שנכנסה אלינו ליחידה, יכולים להרגיש הרבה יותר בטוח. מכשיר מופלא, חדשני, בשם פיקו, מכשיר שאנחנו מחדירים אותו לחולים הקשים ביותר, צנתרים, שאנחנו מחדירים אותם, בצורה נקייה מאוד יש לומר, לתוך החולים, ובאמצעות המכשיר הזה אנחנו מסוגלים לבצע בזמן אמת מדידות שמראות מה תפוקת הלב האמיתית, מה כמות הנוזלים האמיתית, כמה מהנוזלים האלה נמצאים בתוך הריאות, כמה הנוזלים האלה מסתובבים בתוך הגוף ולא בתוך הריאות, ולמעשה מטייסים שהרבה מאוד פעמים יושבים בתוך המטוסים המשוכללים ביותר בעולם, אבל העיניים שלהם מכוסות, אנחנו היום יכולים בעצם לספק לחולים שלנו חלקי חילוף בהזמנה אישית. אנחנו בעצם יכולים להגיד לחולים שלנו בפה מלא, אנחנו רואים היטב אל תוך הגוף, אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו עושים, ואנחנו נותנים לכם את הטוב ביותר. בידיים שלנו אתם יכולים להרגיש הכי בטוח. תודה.